יום עשה השם נגילה ונשמחה בו. יום ירושלים, יום ניסים, ניסים גלויים. לפני 40 שנה, בדיוק לפני 40 שנה, תש"מ, מנחם בגין הופיע לפני ה-Conference of Presidents of Major American Jewish Organizations, Washington, D.C. אלה המנהיגים של יהודי אמריקה, יהודי ארצות הברית, והוא נאם לפניהם. לפני הנאום שלו, ביקשו ממנו לא להזכיר את ירושלים, כי ירושלים הייתה מאוד שנויה במחלוקת, וביקשו ממנו לא לדבר על זה. אז מענה מנחם בגין, הוא אמר, הזכיר את המעשה הנורא של רבי אמנון ממיינס. זה היה סיפור של ימי הביניים, שהיה רב בשם רבי אמנון, והיה שר במדינה שביקש ממנו להתנצר. כמובן הוא סירב, ביקש עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שרבי אמנון אמר, תן לי 3 ימים לחשוב על זה. אז אחרי 3 ימים הוא חזר לשר ואמר לו, אני כל כך מצטער שאמרתי שאני צריך 3 ימים לחשוב על זה. איזה טעות אני עשיתי. אני לא צריך לחשוב אפילו רגע אחד אם להתנצר או לא להתנצר. הוא ביקש עונש שיחתכו לו את הלשון ואת הרגליים ואת הידיים, וזה אותו רבי אמנון שחיבר את התפילה הנוראה, הוא נתן את תוקף, שאנחנו אומרים בימים הנוראים. אז אמר מנחם בגין, אני מגיש כמו אותו רבי אמנון, אבל אני לא אהסס אפילו שנייה אחת לדבר על ירושלים. וכך הוא אמר, Jerusalem is the heart of our people. זה הלב של העם שלנו. And because it is, I could not ask for a day or two or three to giving it up. אני לא יכול לבקש יום או יומיים או שלושה לחשוב אולי לוותר על ירושלים. It would have been a denial of our eternal faith. זה היה הכחשה של האמונה הנצחית שלנו. לכן אני נעניתי במקום. בלי היסוס, בלי שום הסתייגויות, העולם צריך לדעת ירושלים בשלמותה, בלתי חלוקה, תחת שלטון ישראלי, זאת ירושלים, ירושלים D.C. כמו שוושינגטון, וושינגטון D.C. District of Columbia, ירושלים, גם D.C. David's Capital. אלה דברי מנחם בגין. כולנו יודעים את החשיבות של ירושלים, אנחנו מוצאים שירושלים נזכרת 669 פעמים, השם ציון מופיע 152 פעם, וכינויים לירושלים למעלה מ-1,000 פעם. זאת אומרת, כמעט 2,000 פעמים אנחנו מוצאים את ירושלים בנח. אני מדגיש את נח, כי השם ירושלים לא מופיע לו פעם אחת בתורה, לא בתורה, רק בנביאים. הפעם הראשונה שאנחנו מוצאים את השם ירושלים, זה בספר יהושע פרק י', שם מופיע אדוני צדק, מלך ירושלים. אבל בתורה לא נמצא אפילו פעם אחת. מה כן נמצא בתורה? יש
שני מקורות. מקור אחד, זה אחרי מלחמת העולם הראשונה, אני מכוון לא ב-1917, אני מכוון למלחמה בין ארבעת המלאכים וחמישת המלאכים, שאברהם אבינו יצא למלחמה כדי להוציא את לוט מהשבי. כשחזר אברהם אבינו לארץ, כתוב שמלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין. שלם זאת השם העתיק של ירושלים. שם שמצביע על שלמות, מלכי צדק, שם שמופיע על צדק, משפט, יושר, זה השם הראשון של ירושלים. ויש עוד שם שניתן לירושלים, הבית, וזה בעקדה, בעקדת יצחק, שאחרי העקדה, אברהם אבינו נותן שם להר המוריה, וקורא למקום הזה, מקום השם יראה, מקום השם ייראה. אז יש לנו שני שמות, צדק, ירושלים, עיר שלם, ויש לנו את השם, השם יראה או השם ייראה. השם שלם, זה מצביע על עניין של בן אדם לחברו. מלכי צדק, בן אדם לחברו. השם יראה, השם ייראה, זה מרמז על בן אדם למקום. אז בא הקדוש ברוך הוא וחיבר ביחד את הבן אדם למקום ובן אדם לחברו. השם יראה, יוד ריש אלף היי. אלף היי, הקדוש ברוך הוא הפך את זה לבב, אלף והי זה בב. זה יראו, שליים, למה לשון כפולה? לשון כפולה, כיוון שיש שתי ירושלים, יש ירושלים שמעלה, יש ירושלים שמטה. אז לכן זה נקרא ירושלים, למרות שברוב המקומות בנך זה בלי יוד, ירושלים. אז זה השם. אף על פי שהשם ירושלים לא מופיע בתורה, אבל היא נזכרת 21 פעמים, בספר דברים לבד. כתוב, המקום אשר יבחר השם, המקום אשר יבחר השם, שוב ושוב ושוב. והכוונה, כמובן, זאת ירושלים, המקום אשר יבחר השם. ויש עוד רמז לירושלים בברכה הניתנה לבנימין, שבט בנימין, חופף עליו כל היום, ובין כתפיו שכן. מה פירוש? שהקודש הקדושים של בית המקדש יושב בתחום של שבט בנימין. אז יש לנו חופף עליו כל המין, בין כתפיו שכן, זה הקודש הקדושים, אז חלק מהבית המקדש הוא בשבט יהודה, החלק הגדול ביותר, אבל החלק הקטן והחלק הקדוש ביותר מופיע בחלק של בנימין. זה חשוב מאוד, בבחינה של דוד המלך שבחר את המקום הזה, רצה לחבר ביחד את השבט שלו, שבט יהודה, עם השבט של קודמו, שאול המלך. שאול היה משבט בנימין. אז ככה הר הבית ובית המקדש מחבר ביחד את שני השבטים האלה. הוא עושה שלום ביניהם. כמו שמחבר בין שבט יהודה לשבט בנימין, גם מחבר בין יהודה ויוסף. אנחנו זוכרים את האימות, האימות הגדול בין יהודה ויוסף, היגש אליו יהודה. אבל עדיין נשאלת השאלה, מדוע לא נזכר השם
ירושלים בתורה. אם היא כל כך חשובה, והתורה מרמזת עליה פעם אחר פעם אחר פעם, תגיד לנו את השם. למה זה סוד? למה זה סוד? אז הרבה במורה נבוכים, בחלק ג' פרק מ"ה, הוא אומר לנו באמת שזה היה סוד צבאי, ולא מגלים סוד צבאי. איזה סוד צבאי יש בירושלים? שתיים. כותב הרמב״ם שאם אומות העולם היו יודעים שזוהי המטרה שלנו, התכלית שלנו זה להגיע לירושלים ולבנות שם את בית המקדש, אז היו עושים אחד משני דברים. או שכולם היו מתאספים וכובשים את ירושלים כדי שאנחנו לא נוכל לכבוש אותה, או שהיו מחריבים את ירושלים, שלא יהיה שם שום בית, שום דבר, ואז אנחנו נצטרך לבנות מחדש. אז לכן התורה החזיקה את השם ירושלים כסוד. זה שני פירושים. יש עוד פירוש של הרמב״ם, זה כדי שלא יהיה ריב בין השבטים, שלא יהיה מצב שכל שבט יגיד, ירושלים היא שלי, ירושלים היא שלי, ירושלים היא שלי. הוא נותן דוגמה כמו קורח ועדתו, שאומרים שהם רוצים את הכהונה, הם רוצים את הלוי, הם רוצים את המלוכה. אז שלא יהיה מקרה כזה שכולם יחלוקו על שמי ירושלים, לכן זה היה סוד עד הזמן הנכון. אבל, אומר רמב״ם, כשיש אחדות בעם, ולא צריך לדאוג על מחלוקת על ירושלים, אז זה הזמן לגלות וגם לבנות. ולכן פוסק הרמב״ם בהלכות מלאכים, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ ישראל. אחד זה מינוי מלך, ושני זה מחיית עמלק. אז אחרי שיש מלך שהוא מאחד את העם, ויש מחיית עמלק שהרשעים לא נמצאים בתוך העם, אז בונים את בית הבחירה. אז בונים את בית הבחירה. בית הבחירה צריכה להיות מקום של שלום, ולא מקום של מלחמה או מחלוקת. כך לפי הרמב״ם. אבל אפשר לומר שיש עוד סיבה שהתורה לא מגלה לנו את השם ירושלים. יש פסוק בפרשת ואתחנן, איפה שכתוב, זה דברים י"ב, פסוק ה. שם כתוב, לא תעשון כן להשם אלוקיכם, זאת אומרת להשמיד את עבוד הזרה, לא תעשון כן להשם אלוקיכם, כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם מכל שבטיכם, לשום את שמו שם, לשכנו תדרשו, ובאת שמה. השם לא מגלה לנו את מיקום המקדש, את עיר ירושלים, כי הוא רוצה שאנחנו נחפש, אנחנו נמצא אותה. זה התפקיד שלנו. דרישה, דרישת המקום. לא שהוא ייתן לנו בגלוי, אלא שאנחנו נדרוש לחפש את המקום הזה. הרעיון הזה גם מופיע בתהילים, בתהילים קוף למד ב', איפה שכותב דוד המלך, שיר מעלות, זכור אדוני לדוד את כל אונותו, אשר נשבע לאדוני נדע לאביו יעקב, אם אבוא באוהל ביתי, אם אעלה על ארץ יצועי, אם אתן שנת לעיני לאפפי תרומה, עד אמצא מקום לאדוני, משכנות לאביו יעקב,
אני צריך למצוא את המקום. אני צריך לחפש את המקום. אני צריך לדרוש את המקום. ואז יהיה לי מקום איפה לבנות את בית השם. הוא ממשיך הלאה באותו מזמור, כי בכה אדוני בציון, איבה למושב לו, זאת מנוחתי עד היד, פה אשב כי איבתיה. זה בתהילים. בספר ימיהו, כותב ימיהו הנביא, ציון דורש אין לה. וגמרא אומרת במסכת ראש השנה, מכאן שצריך דרישה. צריכים לדרוש את ירושלים. אם דורשים את ירושלים, אז מקבלים אותה. גם ישעיהו סמך ב', ירושלים נקראת השם עיר דרושה. דרושה. בכל המקורות האלה אני חושב זה ברור לנו, שהקדוש ברוך הוא רוצה שנחפש את המקום, שנדרוש את המקום, שנרצה את המקום, מתוך אהבה, מתוך רצון גדול מאוד. ואז אם רוצים, הקדוש ברוך הוא ייתן. לכן השם ירושלים לא מופיע בתורה. אבל כשאנחנו פותחים את הסידור, שם מופיע השם ירושלים כמעט בכל התפילות שלנו. בעמידה יש ברכה מיוחדת לעיר ירושלים, ירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכון בתוך כאשר דיברת, ובני אותה בקר ובימינו בניינות מה, וכיסא דוד המהרה לתוך התחין. זאת אומרת, ירושלים אינה שלמה עד שיהיה שם כיסא דוד, הכיסא של מלך המשיח. אז ירושלים תהיה שלמה כמו שצריך. ברכת המזון, יש גם ירושלים. לומדים ברכת המזון מהפסוק ואכלת ושרדת, וברכת את השם אלוקיך, זה ברכת הזן, על הארץ, ברכת הארץ, הטובה. מהי הטובה שבארץ? זה ירושלים. לכן יש לנו ברכה, רחם השם אלוקינו, ובני ירושלים יהיה הקודש במהר וימינו, ברכתו השם, בונה ורחמה בירושלים, אמן. בברכת הארץ כתוב, ארץ חמדה, טובה ורחבה. שלושה תוארים של ארץ ישראל. מה המקור לתוארים האלה? השמות, התוארים, טובה ורחבה, אנחנו מוצאים בסנה. בסנה הקדוש ברוך הוא מבטיח למשה רבינו שהוא יביא את עם ישראל לארץ טובה ורחבה, ארץ זבת חלב ודבש. אבל מאיפה בא השם חמדה? השם חמדה נמצא בספר ימיהו, זה גם מופיע בתהילים, עוד כמה מקומות, ארץ חמדה. מה פירוש המילה חמדה? בעלי הלשון אומרים, אם רוצים לדעת את ההגדרה של מילה, תפנה לפעם הראשונה שהמילה מופיע בתורה, ואז מההקשר תוכל להבין את המשמעות של המילה. המילה חמדה מופיע פעם ראשונה בעץ הדעת. כתוב, ונחמד העץ להשכיל. ותרגום אונקלוס מתרגם, ומרגג האילנה, מרגג האילנה. מהרמב"ן שהמילה אתרוג באה מהתרגום הזה, מרגג, אתרוג, ולכן פרי עץ הדר, אפשר לומר שזה פרי עץ נחמד, כמו העץ הדעת, זה עץ נחמד. ואומר הרמב"ן, לכן מצוות אתרוג, זה תיקון לחטא עץ הדעת, ככה גם בחסידות. תיקון חטא עץ הדעת זה על ידי האתרוג. בגלל זה מהדרין, מן המהדרין לגבי היופי של האתרוג. נמשיך הלאה, בפסוק דזמרה יש לנו גם
את הירושלים, בפסוקי דזמרה, בקוף מם זין, איפה שאנחנו אומרים, הללויה, כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נווה תהילה, בונה ירושלים, אדוני, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבורי לב, ומחבש לעצבותם. עונה מספר לכוכבים, וכולם שמות יגנה. אז הקדוש ברוך הוא הרופא, בעזרת השם, הרופא חולים ירפא את כל החולים, וירושלים היא גם רופא, גם מרפא. מספרים על יהודי אמריקאי תייר, שהיה בפלסטינה, בזמנו של הרב קוק זצ"ל, ולפני שחזר לארצות הברית, הוא רצה להיפרד מהרב קוק, הרב קוק שאל אותו איך היה ביקוש שלך, הרבי, אני אגיד לך את האמת, אני מאוד מאוד מאוכזב. מאוכזב? ממה אתה מאוכזב? אומר, אני ראיתי חילול שבת, ירושלים, ירושלים. נוהגים במכוניות, ירושלים היא הקודש. איך ייתכן דבר כזה? לא חלמתי דבר כזה. שאל אותו הרב קוק, מאיפה אתה? אני מדנבר, דנבר קולורדו. דנבר קולורדו, אני שמעתי על העיר הזאת, שמעתי שיש שם הרבה חולים, חולי ריאות, שחפת, טוברקולוסיס. כן, כן, משפט. אז הוא שואל, מי רוצה לגור במקום הזה? כל כך הרבה אנשים חולים שם, אז צריכים לברוח משם. לא, לא, רבי, אתה לא מבין. האקלים שם בדנבר זה כל כך נעים, כל כך טוב, זה חם ויבש, זה מרפא. הרב קוק, ככה זה בארץ. האוויר של ארץ ישראל גם כן מרפא. אז יהודים באים עכשיו עם כל המחלות של הגלות, אבל עם הזמן, האוויר של ארץ ישראל ירפא. זה מה שקראנו, הרופא לשבורי לב ומחבש לעצבותם. אחד הודיע לקראת קלה, פני שבת נקבלה, שני הקטעים הראשונים, מדברים על שבת, הלאה. אבל מהקטע השלישי והלאה, שבת אינה הנושא. הנושא הוא ירושלים. מקדש מלך יהיה מלוכה, הוא מציא מתוך הפכה וכו'. אז כנראה שרבי שלמה הלוי אלקבץ עשה השוואה בין קדושת שבת, שזה קדושת זמן, וקדושת ירושלים, שזה קדושת מקום. על פי קבלה, שבת נקראת מלכות, וגם ירושלים נקראת מלכות. זאת המשוואה בין שניהם. פעם בא איזה משכיל למלבים, במאה ה-19, אמר שרב לוי, רבי שלמה לוי אלקבץ לא יודע דקדוק. מה פתאום לא יודע דקדוק? הוא אומר, תשמע, התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך. התנערי מעפר קומי זה לשון נקבה. עם זה לשון זכר. אז אם מדברים לעם, צריך לשון זכר, לא לשון נקבה. אמר אם אתה לא מבין. שלמה הלוי לא מדבר לעם, הוא מדבר לירושלים. מקדש מלך יהיה מלוכה, הוא מציא מתוך האפיך. ואז הוא אומר, התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך. לבשי בגדי תפארתך, מה הבגד תפארת של ירושלים? עמי. כשעם ישראל נמצא בירושלים, זה התפארת של ירושלים, זה היופי של ירושלים. כן, כולל הפקקים, זה גם היופי של ירושלים.
אני תמיד אומר, אם הרמב"ן היה זוכר להיות בירושלים בזמננו, היה כל כך שמח על זה שיש פקקים בכבישים. כי כשהוא הגיע לירושלים, זה היה ב-1277, כן, בתת אלו, 1267, הוא הגיע לירושלים ולא מצא שם מניין. אז היום הוא היה מאוד מאוד שמח. יש בשבע ברכות אנחנו אומרים עוד ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים וכולי, מזמור ממחת, אנחנו אומרים בכל יום שני, גם כן, תיאור מאוד יפה, ירושלים, שיר מזמור לבני קורח, גדול, אדוני ומהולל מאוד, מאי אלוהינו הר קודשו, יפה נוף, משוש כל הארץ, הר ציון, יקטי צפון, קריית מלך רב, אלוהים באמנותיה נודע למשגב, וכולי וכולי. תוארים יפים של ירושלים. גם שיר המעלות, תהילים קכ"ב, שיר המעלות לדוד, שמחתי באומני בית השם נלך, עומדות היו רגלינו בירושלים, ירושלים, ירושלים הבנויה, כי יש שכוב לה יחדיו. המזמור הזה פתח את השיר של הרמב"ן כשהוא עמד להיכנס לירושלים מהקודש. הוא עמד את המזמור הזה במלואו, שאמר לו, שמחתי ואומרים לי, בית השם נלך. כמובן, שנה הבא בירושלים, אחרי יום כיפור, אחרי הסדר, ליל הסדר, למה? כי כשיש גאולה פיזית, אומרים לשנה הבא בירושלים, כשיש גאולה רוחנית, יום כיפור, גם אומרים לשנה הבא בירושלים. מספרים על משפחה חרדית בברוקלין, ניו יורק, שבסדר של פסח התחילו לשיר לשנה הבא בירושלים. הילדה בת 5 מתחילה לבכות. אז אבא אומר, אלן, למה את בוכה? היא אומרת, אני לא רוצה להיות בירושלים, אני רוצה להיות פה עם החברים שלי. מאבא, אל תדאגי מדל, זה רק שיר. אבל, כמובן, צריך להיות לא שיר, זה צריך להיות תקווה, תקווה אמיתית. אבא בירושלים, בגולה. מאוד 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 רבותיי, את המרכזיות של ירושלים, אין ספק, אחד הדברים העיקריים, אחד היסודות של היהדות, ירושלים היא הקודש. אבל עכשיו יש לי שאלה, יש לי שאלות, בנושא של קדושת ירושלים. יש לנו ארץ הקודש, יש לנו ירושלים היא הקודש. האם זו שתי קדושות או קדושה אחת? שאלה אחת. שאלה שנייה, נכון שיש קדושה, ירושלים, קדושת ישראל, מה המקור של הקדושה? מאיפה נובע הקדושה? מאיפה נובע הקדושה? אם מדובר על ספר תורה או תפילין או מזוזה, אני יודע מאיפה הבאה הקדושה, השם השם, אבל איפה הקדושה של, של, של ישראלים וישראל? שאלה שלישית, האם אפשר לבטל את קדושת הארץ וקדושת ירושלים? האם זה אפשרי? לא, בזמן הזה. האם זה בטל או לא בטל? בשביל זה אנחנו פונים לרמב״ם, ברכות בית הבחירה, פרק ו'. שם כותב הרמב״ם. זה צריך להקשיב טוב טוב לכל מילה מילה ברמב״ם, כי הוא מגלה לנו דברים מאוד עמוקים. פרק ו' הלכות בית הבחירה, הלכות ת' ו' והלכות ת' ז'.
כותב הרמב״ם, לפיכך מקריבים הקורבנות כולם, אף על פי שאין שם בית בנוי, אוכלים קודשי קודשים בכל העזרה, אף על פי שהיא חריפה, ואינה מוקפת בבחיתה. אוכלים קודשים קלים ומעש השני בכל ירושלים, אף על פי שאין שם חומות, שהקדושה הראשונה קדשה לשעתה וקדשה לתינוק. אז הרמב״ם הניח פה יסוד, היסוד הוא שיש קדושת ירושלים, קדושה לא תלויה בבית המקדש, אבל זאת קדושה נצחית, קדושה לשעתה, קדושה לעתיד לבוא. ממשיך הרמב״ם. ולמה אני אומר במקדש ירושלים, קדושה ראשונה קדושה לעתיד לבוא, ובקדושת שאר ארץ ישראל, עניין שביעית ומעשרות וכיוצא בהן, לא קדשה לעתיד לבוא. כפי שקדושת המקדש בירושלים מפני השכינה, ושכינה אינה בטלה. זאת אומרת, יש את השכינה בירושלים, והשכינה לא בטלה, לעולם לא בטלה. הרי הוא אומר, השימותי את מקדשיכם. ימו חכמים, אף הפי ששמומים, בקדושתן הם עומדים. אז יש קדושת ירושלים, בעולם, בעולם, אפילו כשהיא שממה. אבל חיוב הארץ בשביל ומעצרות, אינו אלא מפני שהוא כיבוש רבים. זאת אומרת, היה כיבוש על ידי יהושע, גם בדורות הבאים, כיבוש, כיוון שנלקחה הארץ בידיהם, בטל הכיבוש, ונפטרה מן התורה ממעשרות ובשביעית, שהרי אינה מן ארץ ישראל. זאת אומרת, כשבא נבוכדנצר מלך בבל וכבש את ארץ ישראל, אז הכיבוש הקודם בטל. אם זה בטל, אז אין קדוש על הארץ. יצאנו לגלות 70 שנה, אין קדושת ארץ ישראל, בכלל. וכיוון שעלה עזרא בקדשה, לא קדשה בכיבוש, אלא בחזקה, שהחזיקו בה. ולפיכך, הוא מקום שהחזיקו בה, עולה בבל ונתקדש בקדושת עזרא השנייה, הוא מקודש היום, ואף על פי שנלקח הארץ ממנו, וחייב בשביעית ובמעשרות על הדרך שביאנו בברכות כולה. אומר הרמב״ם דבר מדהים. יש קדושת הארץ היום, קדושה שנייה, קדושה לשעתה וקדושה לעתיד לבוא. מדוע? כי הקדושה לא הייתה על ידי כיבוש, אלא על ידי חזקה. חזקה, אני מניח, הכוונה של הרמב״ם זה התיישבות. ההתיישבות לא בטלה, אבל למה לא? אם אין התיישבות, אז אין חזקה. אלא, הכיבוש בזמן בית ראשון לא הייתה התיישבות, לא הייתה חזקה. אז פשוט זה לא מובן, דברי הרמב״ם לא מובנים, לא מובנים בכלל. מה המקור של הרמב״ם? איפה הוא מקבל את הרעיון הזה ש... קדושת ארץ ישראל קיימת לעד, אז אמר הרב סולובייצ'יק זצ"ל, זה מופיע בירושלמי, מסכת קידושין. דברים פרק למד, יש, זה בא אחרי פרשת כתבו, פרשת כתבו יש לנו את התוכחה הנוראה. תוכחה נוראה ופשוט, לפני השואה, מי היה יכול להאמין שדברים כאלה יהיו? אבל קרו. התוכחה מסיימת בלי שום נחמה. מה שאין כן בתוכחה שבפרשת בחוקותיי. שם כתוב, קדוש ברוך הוא יזכור את הברית, יזכור את הברית עם האבות, יזכור את הארץ, יזכור את הברית עם הבנים. כאן
איך היא מסיימת? השיב לך השם מצרים באוניות בדרך שבאתי לך, לא תוסיף עוד לראותה, התמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות, ואין קונה. זהו. אתם כל כך בזויים, כל כך מאוסים, אין אף אחד שאפילו רוצה לקנות אותך כעבד. כך מסיים את התוכחה. אבל האמת היא זה לא ככה. זה לא הסיום. הסיום זה בפרשת ניצבים. בפרשת ניצבים יש כאן נבואה על לעתיד לבוא, שבו יום שעם ישראל ישוב מארצו. והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה, אשר נתתי לפניך, אלה זה התוכחה שבפרשת כתבו, השיבות אל אוהביך בכל הגויים אשר הגיח לך השם אלוקיך שם. שבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולך שנוכל מצטף היום, כולן, שוב השם אלוקיך ושפיצך ויחמך, ושב וקיבצך מכל עמים אשר הפיצך השם אלוקיך שם. קיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות זה מה שקורה בזמן הזה היום. קיבוץ גלויות, מכל הארצות שבעולם, חוזרים הביתה, חוזרים ארצה. ואז כתוב, בהביאך השם אלוקיך על הארץ, אשר ישוע בוטחה, ברשתה, בהיטיבך, בהירבך, מאבותיך. בהיטיבך, בהירבך, מאבותיך. אז שואלים, איפה ההטבה ואיפה הריבוי שיש לנו שלא היה לאבותינו? מה יש לנו שלא היה להם? מהירושלמי, מסכת קידושין, אבותיך, אף על פי שנגלו, חזרו ונשתבדו. ואתם, מכיוון שתגלו, שוב אינכם משתבדים. מכאן, אחרי בית ראשון, איבדו את הקדושה הראשונה, אבל אחרי שיש קדושה שנייה, הקדושה הזאת אף פעם לא ילך לאיבוד, והיא נצחית. קדושה שנייה, כשלשעתה, כשל לעתיד לבוא. זה הרמז בקדושה נצחית שהרמב"ם מדבר עליה. אבל עדיין צריכים להבין מדוע יש יותר כוח בקדושה השנייה מהקדושה הראשונה. הקדושה הראשונה היה כיבוש, נכון? היה חזקה. ובקדושה השנייה בזמן עזרה הייתה חזקה ולא היה כיבוש. אז למה זה יותר חזק? למה זה נשאר? הראשון לא נשאר. אז כאן יש פירוש יפה של הרב סולובייצ'יק זצ"ל, שממש מגלה את הסוד של העניין הזה. כתוב ברמב״ם, פרק ד' הלכות בית הבחירה, דבר מאוד מאוד חשוב. אבן הייתה בקודש הקדושים במערבו, שעליה היה הארון מונח, זה אבן השתייה, ולפניו צנצן את המן ומטה הארון. ובעת שבנה שלמה את הבית, וידע שסופו להיחרב, בנה בו מקום לגנוז בו הארון למטה, במטמוניות עמוקות וקלקלות. שלמה המלך כבר ראה שיבוא יום ולא יהיה בית המקדש, אז הוא הכין מקום הסתר, מקום להסתיר, להחביא את ארון הקודש, במטמוניות עמוקות והכלכלות מתחת להר הבית. ומה באמת קרה לארון הקודש? ויושיהו המלך ציווה בנזו במקום שבנה שלמה. שם נמצא ארון הקודש עד היום הזה. כנראה שספילברג
שהכין את הסרט Raiders of the Lost Ark, לא ידע את הרמב״ם הזה, אבל ככה כותב הרמב״ם. אז יש קדושה מתחת להר הבית, יש קדושת ארון הקודש, ובתוך ארון הקודש יש את הלוחות הברית, וגם שברי לוחות, וגם ספר תורה. לכן השכינה שרויה שמה. זאת השכינה שהרמב״ם מדבר עליה. זה בגלל ארון הקודש שמתחת להר. עכשיו, כשיהושע נכנס לארץ ישראל, עם עם ישראל, קודם כבשו את יריחו, ואחר כך גילגל, ואחר כך עין, ואז פנו צפונה, התחילו לכבוש מקומות בצפון, וכו' וכו'. הכיבוש המשיך מאות שנה. ירושלים לא נכבשה עד זמנו של בבל המלך, זה כ-400 שנה אחרי. והתהליך של כיבוש היה מהפריפריה למרכז. המרכז זה ירושלים. וכבשו מסביב, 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 עד שבסוף הגיעו לירושלים. מה שאין כן, אצל עזרא ונחמיה. לאן הם באו מיד? הם באו מיד לירושלים. בנו את חומות ירושלים. התחילו לבנות את בית המקדש. ושם הייתה קדושת השכינה. ומשם התפשטו. התרחבו לכל הארץ. זאת אומרת, זה לא היה מהפריפריה למרכז. להפך, זה היה מהמרכז לפריפריה. אז כשהקדושה התפשטה, הקדושה של ירושלים התפשטה, התפשטה לכל הארץ. אז קדושת הארץ נובעת מקדושת ירושלים. קדושת ירושלים נובעת מקדושת השכינה שנמצאת עד היום הזה בהר הבית. אז קדושת ארץ ישראל היא הרחבה של קדושת ירושלים. קדושת ירושלים היא הרחבה של קדושת הר הבית. קדושת הר הבית היא הרחבה של קודש הקדושים. קודש הקדושים, קדושת קודש הקדושים, היא הרחבה של קדושת ארון הקודש. זה כמו ניצוץ, נר, במקום חשוך, מדליקים את האור, ומה קורה? קרני אור מתפשטים בכל העולם, בכל המקום. גרשת החושך. ככה זה קדושת ירושלים היום. יש את האור המרכזי, האור הזה מתפשט בכל ארץ ישראל, בעזרת השם היא תמשיך להתפשט בכל העולם כולו. אז אנחנו רואים שיש לא שתי קדושות, קדושת ירושלים וקדושת הארץ. זה בעצם קדושה אחת. והקדושה נובעת מהתורה. התורה היא היסוד, המקור, השורש של קדושת ירושלים וקדושת ארץ ישראל. שנזכה כולנו בבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן. שבת שלום רבותיי, תודה רבה שבאתם, ו נקווה שנשמע בשורות טובות ונשמע סוף למחלה הנוראה הזאת. שבת שלום רב ראובן, תודה.